ברוכים הבאים לבית הספר למעצבים, או כפי שאני מכנה אותו, חממה למעצבים. תחת החממה הזו הגדתי עבורכם מעצבים מנוסים וותיקים, והן מעצבים בתחילת דרכם המקצועית, מגוון רחב של שיעורים וקורסים בנושאים שונים ומגוונים, מהידע ומהניסיון שצברתי, הן כמרצה בסטודיו 6B, והן כמעצבת פנים והום סטיילינג, במטרה להעשיר את הידע שלכם ולסייע לכם להגיע למקום מקצועי יותר. תהנו, מאחלת לכם בהצלחה ונתראה בקורסים.